אוקיי, אז אני אעשה אינטרודקשן קצר לגבי מי אני ומה אני עושה. בדרך כלל כששואלים אותי, ניר, מה אתה עושה? בדרך כלל אני אומר להם שזה מה שאני עושה. כמובן לא הצד הבקמני, יותר הצד של הקופאי. בפועל מה שאני עושה, אני בעצם אנדפרייז סקיורטי ארכיטקט, ובעצם אני דואג לארכיטקטורה של בעצם חברת מוצר לפיתוח קופות. בדרך כלל מה שאני עושה, אני פשוט פותר בעיות שיש בעולם הזה עבור החבר'ה האלה. עשיתי מעט ריסרש על זה, קצת על זה, ויש כמה כלי אופן סורס שתרמתי להם. שתיים מתוכם דרך אגב מהמכלל המינהל. ובעצם מה שאני הולך להציג לכם היום, זה בעצם my journey, כמו שאני אומר, להבטחה של point of sale. כנראה שאתם תבינו בסופו של דבר שאין באמת פתרון אחד להבטחה של קופות, אבל אנחנו נצטרך בכל זאת להבין מה אפשר לקחת ואיך אפשר לחבר דברים, כדי שבסופו של דבר אנחנו נגיע למצב שבו יש לנו משהו קצת יותר מאובטח. אז לפני שאנחנו מתחילים, קודם כל בואו נדבר על למה בכלל תוקפים קופות. הרי, אוקיי, שמענו על כמה קייסס באינטרנט שבעצם תקפו ריטיילרים או רשתות חימוניות, ובעצם ניסו לתקוף את הקופות שם. אז קודם כל, אם תעשו איזשהו חיפוש קצר, וכל הלינקים האפשריים תחת אוניון, אתם תראו שאפשר למכור שם כרטיסי אשראי, וזה לא חדש, ברור שאפשר למכור את כרטיסי האשראי, אבל בסלייד הזה שאתם רואים פה, אתם יכולים לראות שבעצם מנסים למכור פה או credit card numbers, שזה בעצם סתם מספר כרטיס אשראי, תוקף, או שאם אתם תסתכלו בשורה האחרונה, יש פה משהו שקוראים לו dumps. dumps זה אומר שאני ישבתי על הקופה והוצאתי את כל הפס המגנטי שצירוף לכם על הכרטיס, על כרטיס האשראי. ברגע שאני נמצא על הקופה, אז הרבה יותר פשוט לי לגנוב הרבה טרקס כאלה, הרבה טרק 1, טרק 2 קוראים לזה, מתוך הקופה הזאת, ובעצם נמכור את זה, ואם תסתכלו גם על המחירים, אז הם לא כל כך נמוכים. ואז אנחנו צריכים לחשוב, שנייה, אז מה כדאי לתקוף? האם כדאי לתקוף אתר אינטרנט שיש בו תשלומים, או שכדאי לתקוף קופה? אז אם אנחנו נסתכל על התסריט של עולם האינטרנט, בדרך כלל כשאתם משלמים באי-קומרס, מה שאתם עושים, אתם נכנסים, מציינים את כרטיסי האשראי, פרטי כרטיסי האשראי שלכם, בדרך כלל שם פרטי, שם משפחה, כרטיס אשראי, תוקף, ויש לכם שלוש ספרות מאחורי כרטיס האשראי, שקוראים לזה CVV או CVC2, יש לזה כל מיני אותיות. ובעצם שלושת הספרות האלה הן מאוד מכריעות. שלושת הספרות האלה נועדו בשביל למנוע פרוד בין היתר, ולא שמורים את הדברים האלה, לא שמורים את המספר הזה בתוך האי-קומרס. לעומת זאת, על הסטרייפ עצמו, על הכרטיס, יש מספיק מידע בשביל לייצר כרטיס אשראי חדש. ולכן, אם אני מוכר פול דאמפס, אני למעשה יכול לגנוב את כרטיס האשראי. עכשיו, גם בארץ, כרטיס האשראי הוא גם הכרטיס שאנחנו משתמשים בו בבנק, נכון? זה המצב. עם הכרטיס שמשתמשים בבנק, קוראים לו דביט קארד. בארץ זה קרדיט ודביט קארד ביחד. אממה, בקופות יש גם תשלום של דביט קארד. ואז זה אומר שאני יכול לגשת לא לחברות כרטיסי אשראי, אלא אני יכול לגשת ישירות לחשבון הבנק שלכם, אם קיבלתי מספיק פרטים. כמובן שאני צריך עוד משהו שקוראים לו פין, אבל נגיע לזה בהמשך. אז בואו רגע נבין בעצם מה זה קופה, איך אנחנו מתייחסים לקופה בעולם הריטייל. אז כמובן יש את הקופה הפשוטה, שזו בעצם קופה שיושבת בתוך איזשהו סניף, שופרסל כזה, ויש איזשהו יתרון לקופה הזאת, לא מבחינה תוכנתית, אלא מבחינה חומרתית. הקופה הזאת יושבת באיזשהם גבולות מוגדרים. זאת אומרת שאני לא יכול סתם ככה ללכת ולבנות קופה כזאת מתוך איזושהי חנות. המצב אפילו עוד יותר קשה כשמגיעים לקופה כזאת. אני לא נראה לי יכול לגנוב משאבה. טוב, אולי אם אני אתנפח קצת אז אני אצליח, אבל בגדול זה הרעיון. החיסרון במשאבות זה שבאמת הן לא מוגנות כל כך פיזית, ואז בעצם אנחנו מבחינה פיזית, שוב פעם לא תוכנתית, יכולים לבוא ולהכניס איזשהו סקימינג קארד, שזה בעצם איזשהו כרטיס שקורא כל פרטי הכרטיס שלנו, ומשדר לנו את פרטי האשראי החוצה. ואז בעצם העולם קצת התקדם, והתקרבנו לקופות שהן קופות מובייל. פה באמת יש איזשהו יתרון.
היתרון הוא שבעצם בקופות כאלה, אני רק אסביר לכם את הביזנס פרספקטים מאחורי זה, בקופות כאלה, אומנם אין את זה בארץ, אבל בדרך כלל כשיש תורים מאוד ארוכים בחנויות גדולות, אז לוקחים אייפד ועושים מה שנקרא קיובאסטינג. בעצם נותנים לאיזשהו קופאית או איזשהו מישהו נוסף לצל שנייה, ופשוט להעביר את הפריטים, ועד כאן נדפיס לך כבר שם את הקבלה, והכל רק תלך כבר. זה מגניב. מגניב גם בעיקר להאקרים, כי בעצם האקר לא צריך יותר לסחוב קופות, אם הוא רוצה לגנוב אותן. פשוט יכול לקחת את האייפד. ואז בעצם פה אנחנו גם חשופים לפני מתקפות. עכשיו, מה שחשוב להבין, שלא משנה איך הקופות האלה נראות, מבפנים, מבחוץ, אם הן מוגנות פיזית או לא, מי מכיר את התמונה הזאת? התמונה הזאת, מה היא אומרת? There is no spoon, נכון? מה שצריך להבין זה שבדרך כלל כשתוקפים מנסים לתקוף איזשהו point of sale, הם לא באמת תוקפים את ה-point of sale. מה שהם מנסים לתקוף זה קומפוננטה בתוך ה-point of sale, שקוראים לו זה payment application. בדרך כלל יש point of sale שזה רכיב אחד, ו-payment application שזה רכיב שני. לפעמים הם אקזיים נפרדים, לפעמים הם גם יכולים להיות נניח כ-DLL בתוך ה-point of sale. אבל כשאנחנו תוקפים, זה רק ה-payment application. אז בואו רגע אני אסביר לכם, כדי שתתחברו לקונטקסט של, של מה שאנחנו תוקפים, איך באמת נראית רשת של, של רשת קמעונאית כלשהי. אז בעצם יש לנו פה את החנות, בחנות הזאת יש לנו איזושהי קופה, בדרך כלל יש שרת חנותי שעובדים מולו, ותכף נבין גם למה. ובסופו של דבר זה מגיע לאיזשהו payment processor, או לצורך העניין, מי שמכיר בארץ, שבט. זה מה שמוכר לנו. אז מבחינת החנות, בדרך כלל כשיש לי את הקופה, חשוב להבין שיש לי את הפוז, את ה-payment application, בדרך כלל הפוז פונה ל-payment application, כמו שאמרתי, אם זה DLL, יופי, אם זה לא DLL, אז פונים ל-XML שהם פרמטרים, ובסופו של דבר שומרים מידע מסוים בתוך הדאטאבייס, בדרך כלל לא שומרים את כרטיסי האשראי בתוך הדאטאבייס, ולא בלוג, ונניח שזה מספיק טוב. ומצד שני, יש לנו תמיד, מלבד איזשהו תסריט מאוד בסיסי, תמיד יש לנו את כרטיסי האשראי בפנים, בתוך הזיכרון. זאת אומרת שכשאני גונב כרטיסי אשראי, אני בכלל לא הולך לדאטאבייס. כל מה שאני צריך לעשות כהאקר, זה לנסות ולקרוא את הזיכרון מתוך מערכת ההפעלה, בזמן שהוא סולק איזשהם כרטיסים. עכשיו, באיפה בעצם כרטיסי אשראי מגיעים? כרטיסי אשראי מגיעים מרכיב שקוראים לו MSR, שזה Magnetic Stripe Reader, שזה בעצם מה שאתם רואים אצל הריטיילרים, זה אותו רכיב שחור, פס מגנטי כזה שאתם קוראים, וככה מחייבים. באירופה למשל, נהוג להשתמש בפינפד. פינפד זה איזשהו רכיב שאני יכול להכניס את הכרטיס לבפנים, זה רכיב חיצוני, שאני יכול להכניס את הכרטיס שלי ולשלם באמצעות איזשהו פין, באמצעות קוד, הקוד שבעצם אתם משתמשים בו בבנק. ואז זה כאילו מונע פרוד, אבל זה לא באמת אומר שזה מובטח, כי מה שזה אומר זה תלוי באימפלמנטציה מול אותו פינפד. ואז אנחנו בעצם הולכים לשרת החנותי. בשרת החנותי יש לנו איזשהו payment application server, לא משנה אם יש שרת לקופה, אין שרת לקופה, זה כרגע פחות רלוונטי, אבל תמיד צריך להיות איזשהו payment application server, כי בעצם השרת הזה הוא יוצא החוצה לאותו פרוססור. זה לא שזה בלתי אפשרי לחבר ישירות, לאותו פרוססור, אבל זה התסריט שכרגע אנחנו מדברים עליו. וגם פה, ב-PA server, יש לנו כמובן את הדאטאבייס שפחות מעניין אותנו. מה שיותר מעניין אותנו זה אם יש לנו כרטיסי אשראי ברם. כי לדוגמה, לפני שאני פונה לשבא, יכול להיות שכרטיסי אשראי נמצאים אצלי בקליר טקסט, לפני שאני מעביר אותם לחיוב. וזה בעצם התסריט של העברת כרטיסי אשראי. אז אם אנחנו נסתכל על באמת איפה כרטיסי אשראי שלי, אז אנחנו יכולים להגיד, למעשה לחלק את זה לשלוש קטגוריות. הקטגוריה הראשונה אומרת Data at Rest. כאשר ה-Data at Rest בדרך כלל יושב בדאטאבייס, אנחנו לא יודעים מה יש ב-Data at Rest הזה, אבל אנחנו יודעים שיש שם משהו. לאו דווקא רגיש. מבחינת Data at Transit, אתם יכולים לראות שיש פה איזשהם צ'אנלים, מה שמסומן בכחול, זה בעצם הצ'אנלים להעברת כרטיסי אשראי. רק ששימו לב שלא כל... לא כל ערוץ תקשורת חייב להיות ערוץ תקשורת שאפשר להזין לו בוויירשארק. כי בעצם כשאנחנו מתקשרים בין מחשבים, מגניב, צריך וויירשארק. יחד עם זאת, אם אנחנו צריכים לתקשר בין ה-point of sale לפינפד, שהוא רכיב חיצוני שהוא מחובר ב-USB, סתם דוגמה,
אז אני צריך להתחיל לחשוב על דרך אחרת, להתחבר אליו ולמצוא איך בעצם להתקבל בתקשורת את המידע שאני רוצה. ויש לנו כמובן Data in Memory, שבדאטה in Memory כמובן דיברנו על הרם, שם יש לנו את כרטיס האשראי וגם בפינפד. וכדי להשלים לכם את התמונה של באמת איך נראה הריטייל, הרי היום אנחנו אמנם קונים לרוב בחנויות, מי קונה באינטרנט? וואו, כואב לכם הגב או משהו של יותר נוח? לי כואב הגב. אז ככה, אז כדי להשלים לכם את הפלואו, בעצם יש e-commerce או m-commerce, שזה mobile commerce, שהתסריט הזה בסופו של דבר איכשהו צריך להתחבר לאותן קופות שאנחנו עובדים מולן, כי גם פה יש לנו תשלומים. אז בתסריט הזה, תסריט די פשוט, יש לנו איזשהו mobile app שעובד מול presentation server, שהוא עובד כמובן מול אותו payment server ומגיע לאותו processor. כמובן גם פה data address נמצא באותו שרת, זה יכול להיות שרת חנותי, שרת שנמצא בתוך HQ, ויכול להיות כמובן במקומות נוספים. טרנזיט בסיסי וממורי, כנל גם יש לי באותו שרת. מה שחשוב להבין, בעיקר במובייל, כשאנחנו עובדים עם מובייל וולטס, זה שגם פה יש לי כרטיס אשראי. ובעצם, אני לא חייב ללכת ולתקוף את הקופה, אני יכול פשוט להתחיל לחפש דרכים לתקוף את המובייל בשביל לקנות כרטיסי אשראי. אז רק כדי לסגור את הפינה הזאת, ושלא נדבר עליה יותר במהלך ההרצאה הזאת, יש פתרון לזה, די פשוט, קוראים לזה All Keys to the Kingdom, או במילים אחרות קוראים לזה Token Server. Token Server מטרתו, לשמור מיפוי, טבלה, כרטיס אשראי מוצפן מול איזשהו טוקן. ואז בעצם כשאני משלם, אני משלם עם טוקן, לא משלם עם כרטיס אשראי. שזה בעצם תסריט מגניב, אנחנו מגנים על ה-e-commerce שלנו, על ה-m-commerce, ובסך הכל מזערנו את המקום שאפשר לתקוף, שאפשר לתקוף בו את כרטיסי אשראי. כמובן שיש איזשהו תסריט קיצוני, לצורך העניין, במובייל, כשאני עושה רגיסטר לקרדיט קארד, הוא מתי שהוא צריך להיות בתוך הזיכרון, אבל זה תסריט מאוד מאוד קיצוני, זה לא בעצם כל פעם אני רואה את כרטיסי אשראי. אז בואו נבין את הרכיב של הקופה הקלאסי שלך. כן. בטליזציה כמעט לא רלוונטית. בתרחיש המקופה הספציפית, יש לנו למשל איזשהו לקוח שביקש טוקניזציה, והסיבה היחידה היא כדי שהוא יוכל לעשות ריפנד, כי אתה צריך להעביר את הטרנזקציה. הרכישה הרגילה, זה נכון, הרכישה הרגילה, סך הכל לא צריכה שום טוקן סרבר, אני רק משלים את התמונה של מה שאפשר לתקוף ומאיזה כיוונים. אז בואו אני אביא לכם פשוט את ההנחות שראיתי אצל רוב הריטיילרים. זה לא אומר שכל הריטיילרים באמת לא מוגנים, אבל זה הנחות יסוד ששמעתי עד היום. הנחת יסוד ראשונה, מי שמע מה זה PCI? אוקיי, רובכם. PCI זה תקן להבטחת כרטיסי אשראי. אז בדרך כלל כשאומרים יש לנו PCI ואנחנו compliant, זה בערך אומר כלום. זה לא אומר שהם באמת מובטחים, זה אומר שבא איזשהו אודיטור, כנראה אכל טוב, וחתם. דבר הבא זה שבעצם קופות לא רצות בדיוק על Windows XP, לפחות לא ברוב המקרים, לא XP ולא Windows 7. מה הקספומטים? לא מעניין הקספומטים כרגע. יש פה אנשים שרגישים לנושא. ובעצם Windows Post Ready, זה אומר שזה Windows קצת יותר דק. אז זה אומר שהוא יותר מובטח, אולי קצת יותר מובטח, אבל זה לא אומר שבאמת אני לא יכול לבצע את אותם מתקפות שתכף אנחנו נדגים. דבר הבא זה פאצ'ים. כן? יש פאצ'ים על קופות? לא. זהו. זה לא אומר כלום. יש פאצ'ים, זה מונע משהו, לא מונע את התסריטים המעניינים. האסמפשן הבא הוא די עזוי. אתם יודעים שמה הלוגו הזה? Hardbleed. Hardbleed, כן. למה אני אומר שהריטיילרים בדרך כלל לא פגיעים לפני הארדבליד? ניחוש? כי אין SSL, נכון. יופי. כל הכבוד. דבר הבא זה בעצם הנחה אחרת שאומרת, אנחנו לא מחוברים ישירות לאינטרנט. הקופות לא יכולות לגשת לאינטרנט. נכון, הן לא יכולות לגשת לאינטרנט מהקופה. אם אני אגש לשרת החנותי ומהשרת החנותי אני אגש למקום אחר, בהחלט אני אצליח לגשת לאינטרנט, ואפילו אני צריך לגשת לאינטרנט, כי זה הביזנס.
אגב, זה לא טועה בהכרח נכון, כי הרבה מהפוינטרסט דיווייסס כן מחוברים לאינטרנט בשביל מיינטננס. זה דברים אחרים. זה דברים אחרים. כן, אנחנו נדבר על זה בהמשך. המיינטננס זה וקטור אחר שתכף נגיע אליו. כן? הלוואי מיינטננס. ההנחה הבאה היא בכלל... אני אגיע לזה, אני אגיע למה ש... אם יהיו שאלות בסוף, אני לא מבטיח לענות, אבל אני אולי אחר כך מבטיח לענות. הסאמפשן נוסף שיש זה בעצם שקשיר הוא לא יכול להיות בעצם מלישס. כי בעצם קשיר, לפי הפרופיל שלו, לא פרופיל כזה, אלא פרופיל, פרופיל העובד בדרך כלל לא מספיק מתוחכם כדי לייצר בערך שום דבר חוץ מלהקיש על המספרים שם, על המחירים. אז זה לא בדיוק נכון, כי מספיק שקשיר ימצא דרך להכניס דיסקון קי, נגמר. והדבר האחרון ששמעתי, וזה נראה לי אחד מהדברים האזויים, זה שיש לנו פיזיקל קמרס, יש לנו מצלמות, ואנחנו יכולים לראות פרוד בזמן אמת. אין קשר, חברים. מגניב שיש לי מצלמות פיזיות, זה כדי שלא יגנבו לי את הקופות, אוקיי? זה לא כדי למנוע פרוד, זה לא כדי להבטיח שום דבר. זה גם פעם אחת שמעתי שזה מחליף audit trails, שזה בכלל עזרי, לא מחליף שום audit. אז בגדול זה assumptions, אבל בפועל יש באמת איזשהם עקבי אכילס בתוך הקופות האלה. העקב אכילס הראשון זה בעצם רץ, לא רץ כאלה, רץ של remote administration tools. כאשר אני אומר remote administration tools, אני מתכוון באמת ל-remote support. remote support לא חייב להיות ישירות באינטרנט, remote support יכול להיות דרך שרת ביניים, ובעצם משם אני אגיע ועושה remote support. עכשיו, רוב המתקפות ששמעתי עליהן לאחרונה, הן בעצם השתמשו באיזשהו vulnerability של remote admin tools. זה יכול להיות remote desktop, זה יכול להיות VNC, ולא מתכוון ל-remote desktop tools כמו dark comment או כאלה. אחרים. סך הכל מדברים על כלים חוקיים. הדבר הנוסף שבעצם הוא בעייתי, זה נושא הראוטינג. אף אחד לא באמת יודע לאן הקופה יכולה להגיע בסופו של דבר. אני גם לא זוכר שמישהו בכלל עשה טסט כזה. לאן הקופה יכולה להגיע, עם כמה הופים. והדבר האחרון שבעצם די עקב אכילס, זה העובדה שרוב הקופות בכלל רצות עם לוקל אדמין. כן, כואב, ובגלל שרצים עם לוקל אדמין, בעצם כל אחד שנכנס לקופה או משתמש באותו יוזר, יכול לעשות מה שבא לו. אז בואו נדבר קצת על האיומים באמת שיש על הקופות, ומיד אחרי זה אנחנו נדגים אחד מהם. אז ה-low-hanging fruit שלנו, בעצם, האיום הראשון, בעצם מדבר על הרשאות כתיבה וקריאה. גם אם אני לא אדמין, בדרך כלל יש לי איזשהם הרשאות קריאה או כתיבה, על דרייברס, כלומר דרייברס לפינפד, או להשתמש ב-DLL עם הגדרות מסוימות שקוראים לפינפד. זאת אומרת שאני יכול לקרוא לפינפד ולהגיד לו תצפין את כרטיס האשראי, ואני יכול גם לפנות לפינפד ולהגיד לו אל תצפין. כמובן שזה לא על כל הפינפדים, וזו אמירה די גדולה, אבל בסך הכל להרבה פינפדים יש את האפשרות הזאת. בעצם הדבר הנוסף הוא גישה לפרוסס ממורי. אם עכשיו אני לוגד אין בתוך מערכת ההפעלה ואני לוחץ דאבל קליק על תוכנית כלשהי, לא משנה מה היא, אני האונר של הפרוסס הזה. ואם אני האונר של הפרוסס הזה, מותר לי מבחינת מערכת ההפעלה לעשות read process memory. אם אני עושה read process memory, אני יכול כמובן לקרוא מה שאני רוצה, ותכף נראה מה אני יכול לקרוא. הדבר הבא בעצם מדבר על גישה לציפיות. באופן בין בספריות שלנו, אנחנו יכולים למצוא דברים מעניינים. בספריות יש קבצי קונפיגורציה, שגם פה צריך לראות מה אפשר לשנות. ובחלק מהמקרים אנחנו אפילו יכולים לשנות את ה-DLLים שיש בתוך הקופה, שזה הרבה יותר פשוט. אני מחליף DLL קיים שבעצם עושה payment, שה-DLL הקיים בעצם יעביר גם לי חלק מהכסף, וזהו. והדבר האחרון הוא בעצם העובדה שבהרבה פעמים הקופה מכילה דאטאבייס, את הדאטאבייס של כל המערכת. כמובן שיש איזשהם פילטרים, אבל זו בדיוק הבעיה. זאת
אומרת שאני כהאקר, ואני מדבר כרגע על מערכות Windows, לוקח את קובץ ה-MDF, זורק אותו בדיסק און קי, ועכשיו אני מנסה להבין מה יש בתוך הדאטאבייס. הבעיה הבאה שבעצם יש, זה, אוקיי, נניח והחלטנו ליישם SSL. כן, תופתעו, יש ריטיילרים ששמים SSL, ואז בעצם חשוב להבין את ההבדל בין קופה, שזה איזשהו WinForms Application, לבין בראוזר. בבראוזר, כשאתם נכנסים ל-SSL path, שהוא כתובת ה-IP שלו לא נכונה, או שהסרטיפיקט לא נכון, מה אתם מקבלים? אז זה לא, נכון? בקופה? מה? משתמשים, נכון. יחד עם זאת, ב-WinForm Application, אני מחליט איך לקודד את ה-SSL. אני אומר שיהיה SSL, מגניב, אבל אני מחליט מה ה-attributes שבעצם יוגדרו על הצ'אנל הזה. ואז אני יכול פשוט להגיד, תתעלם מ-SSL errors. ואז, טוב, אני אגיד לכם את האמת, זה תסריט שהוא די נפוץ. מה? אנחנו גם ככה ב-QA או ב-Development Environment שלנו רוצים לבדוק SSL. איך נבדוק? בואו נתעלם מהשגיאות, כי בעצם השגיאה זה באג. אז בעצם מה שאפשר לעשות בצורה די פשוטה, אם מתעלמים מכל שגיאות ה-SSL, זה בעצם לעשות מנינג דה מידל, למרות שיש SSL, כי לא מעניין אף אחד, כלומר, החלפת הסרטיפיקטס. כי זה שקוף. יש אירורים, אף אחד לא רואה אותם. אז בואו נדבר ביזנסית איפה זה פוגע. בואו נדבר על כרטיסי אשראי. אז מבחינת פיימנט, אני רוצה להתייחס לשני סטייג'ס מבחינת תשלומים. התשלום הרי, הסטייג' הראשון הוא בעצם קוראים לו אוטוריזיישן. המטרה היא סך הכל לראות שאני יכול לשלם, תאשר לי את העסקה הזאת, וכמובן אני יכול, יש פריאות, יש אות, יש הרבה פלואות שם. כמובן שאני יכול גם לשלם בצורה הזאת באונליין. ובעצם הרעיון הוא שיש לי איזשהו point of interaction, שזה הפינפד או המגנטיק סטרייפ רידר, שמעביר את כרטיס האשראי לקופה. הקופה עושה איזשהו ראוטינג, כמובן שווה, הולך לחברות כרטיסי אשראי, יש פה איזשהו פלואו. אבל מה שחשוב להבין פה, זה שבדרך כלל כשאני מגיע כבר לאינטרפייס מול שווה לצורך העניין, זה כבר לא משהו שאני יכול לשלוט בו. אני יכול לבקש משווה לעשות משהו בשבילי, אבל אני לא יכול לדעת בזה. וגם כתוקף, סך הכל אני מנסה לתקוף דאטה סנטרים, וזו בעיה. ולכן מה שתוקף, ננסה לעשות, ננסה לגשת למקום הקל יותר, שזה הקופה. הבעיה זה שבמקום הקל יותר, זה לוקח זמן להוציא את כרטיסי האשראי. כי בעצם תארו לעצמכם שיש לי תוכנה, תוכנה הזאת קוראת את כרטיסי האשראי מתוך הזיכרון, אז כל פעם שמעבירים כרטיס אשראי, אני מוסיף את זה לרשימה שלי. אז זה לא אומר שמיד אני מקבל את כל כרטיסי האשראי, אבל זה בהחלט אומר שיקח לי קצת זמן. עכשיו, תבינו שהזמן הזה הוא די קריטי, כי ברגע שפוגעים בפרפורמנס של קופה, זה נוראי. אתם הרי לא רוצים להיות כאילו נניח בסופר, לעשות כזה פיפ, ואז להעביר עוד מוצר, לחכות, פיפ. אתם לא רוצים כזה, זה לא יכול לקרות בסופר, ולכן פרפורמנס מאוד חשוב, רק שתבינו שבהרבה קופות זה פנטיום 4, כאלה מחשבים, דוטנט פריימורק נניח, זה מאוד קשה. הפלור הבא, שזה הפלור השני, בעצם מדבר על סטלמנט. סטלמנט זה בדרך כלל משהו שקורה בסוף היום, מי ששמע על טרנזקציית סוף יום, זה הסטלמנט. בדרך כלל בסטלמנט, גם פה אני פונה מול דאטה סנטרס, ולכן מה שאני אעדיף לתקוף כהאקר, זה את המקום שיש בו את כרטיסי האשראי בקובץ טקסט. הם יכולים להיות בקופה, הם יכולים להיות בסטור סרבר, הם יכולים להיות בהדקוורטרס, הם יכולים להיות בכל אחד מהליירים. אבל בסופו של דבר, אם אני מגיע לקובץ, זה קובץ. אוקיי? אין מה לעשות. זה הקובץ, יכול להיות תסריט שמצפינים את זה, אבל אז גם ככה, בזיכרון זה לא יהיה מוצפן. אז ברוב המקרים שאני ראיתי לפחות, זה לא מוצפן, הולכים לקובץ, מוצאים את כל כרטיסי האשראי, וסיימנו. זו התקפה מהירה. אז בואו נדבר באמת על איך מוצאים כרטיסי אשראי. אז בעצם המתקפה המפורסמת לגנבת כרטיסי אשראי קוראים לו memory scraping, כלומר גירוד הזיכרון והוצאת כרטיסי אשראי ממנו. לצורך
הצגת הדמו, אני אקרא לעידן גאולה, שהוא בעצם סטודנט במכללה למינהל, שעשה בעצם memory scraper, open source, כפרויקט מר שלו. רק אעביר לך את הסביבה, אתה... כן, אז תודה עניין. כמו שאני אמר, כמו עידן גאולה, אני סטודנט, סיימתי... אפשר להגיד בוגר, חודש האחרון סיימתי תואר ראשון במדעי המחשב, במדעי המחשב מכללה למינהל. עשיתי פה לגמר עם עוד כמה חברים, ניר ולטמן היה מדריך, אחרי עשיתי פה לגמר עם ג'סטין אס, אלעד, אלעד נוטי ורוי שמר. פה קצת גמר קוראים לו סקריפר, עוד רגע נעזקים אותו. מה שעושה אפשר לבחור פה תהליך, ואז לחפש פה מידע רגיש, לפי ביזום רגולרי, כמו שהמשתמש מחליט או שזה מוגדר מראש. פעם אחרונה של כרטיסי האשראי זה ביטוי שמוגדר מראש. טוב, אז ככה, המסך שלנו פה שני תוכנות. הראשון, אנחנו כמובן, בואו אנחנו מדברים על POS, Point of Sale, קופות. מצד ימין פה זה ה-Point of Sale, זה הקופה. כרגע אין בשום כרטיס אשראי, ועוד רגע נוכיח. מצד שמאל זה ה-Memory Scraper. ייכנס ונבחר בתהליך. memory scraper demo box, זה השם של התוכנה, של התהליך, של הקופה. טוב, בחרתי בתהליך, עכשיו אפשר להכניס פה ביטוי רגולרי, אבל יש מוגדרים מראש, כרטיס אשראי בחרתי אותו, זה ישר מציב לי, ואנחנו נתחיל לסרוק. כרגע אין שם תוצאות, מה שהממורי סקרפר עושה, הוא עובר על כל התהליך, הוא יושב ברם במקום מסוים, הוא עובר על הכל, וכשהוא לא מוצא, או לא משנה אם הוא מוצא או לא, הוא ממשיך את הגלופים וגלופים וגלופים. הרעיון פה זה שברגע שנעביר כרטיס אשראי, ישר נראה את זה על המסך, זה מה שנעשה עכשיו. אז ככה, אני אלחץ על סט פן, זה יעביר כרטיס אשראי, ועכשיו ככה, שנייה נראה את זה על המסך. שנייה. אוקיי, אז עכשיו זו הדרך הלגיטימית. בואו נעשה את זה בדרך הלא לגיטימית. אני אסגור את זה. בואו נפתח שוב את הדמו פוז שלי. ובדמו פוז אני רוצה לראות מה קורה כשאני עושה DLL injection. עכשיו אני לא צריך להמציא DLL injection ואני כבר אומר לכם, אני לא מומחה ב-DLL injection, אבל יש framework injection שאפשר להשתמש בו. אז אני בעצם עושה inject לפוז, עושה לו inject ל-DLL, ובעצם מחכה לראות מה קורה. כרגע זה רץ פעם אחת, כלומר זה לא בתוך פעם כמו שעידן כתב, אבל זה רץ, כרגע אנחנו לא רואים כלום כנראה, אמור לעבוד, בואו נראה. האם היו כרטיסי אשראי בזיכרון? לא. יש לי לוג. No funds found. עכשיו, בעצם, בהנחה, ואני כמובן מישהו זדוני, אני אתן לזה לרוץ הרבה פעמים, אז בואו נעשה את זה שוב. כאשר יש לי פן בפנים, ונעשה inject pause. הפעם אנחנו רצים שוב על הזיכרון, רק שתבינו מה קורה. אני קורא את הסטרים של הזיכרון, ממיר אותו ל-UTF-8 או ל-Unicode, ובעצם... אז אני מנסה להבין האם יש לי בפנים סטרינג שיש לו מאצ'ינג ל-regular expression. לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד, אבל אנחנו מקווים שיש עכשיו כרטיסי אשראי בפנים. יש. אוקיי? אז בעצם הצלחנו לעשות memory scraping בלי טול, פשוט קראנו את הפרוסס memory שאנחנו הפעלנו בצורה טבעית. אוקיי, אז זה בעצם הדמו הראשון שלנו. בואו נדבר על הדברים הנוספים שאפשר לעשות על point of sale. עכשיו, דיברנו עד עכשיו על payment application, מה אפשר לעשות ל-payment application עצמו. אבל תארו לעצמכם שאתם מכירים חבר מועדון? כרטיס חבר מועדון? נחשו מה? הפרטים האלה על הקופה. זאת אומרת, שאם שמרתם איזשהו מידע רגיש שלכם, או כאילו לא אתם שמרתם, הקופאית שמרה, את המידע הזה אפשר להוציא, והרבה פעמים פשוט... לגנוב אותו. דבר נוסף שאפשר לעשות זה אם יש לכם איזשהו e-commerce או m-commerce, נניח אתם
קונים באינטרנט ויש לכם כבר יוזר וסיסמה, הם שם, הם גם בקופה, היוזרנם והסיסמה. למה? ככה, ככה זה עובד. בדרך כלל מפלטרים מידע רגיש. לפעמים טועים ולא מפלטרים את היוזרים והסיסמאות. עכשיו, דבר נוסף שחשוב להבין על קופות, אתם יודעים מזה? טט-באסטר. נכון. טט-באסטר משמעותו שיש לנו קופה שהיא תין, או תיק, סליחה. תיק, קופה שהיא מסוג תיק, היא בעצם קופה שמכילה את כל הביזנס לוג'יק של האפליקציה והדאטאבייס והלוגיקה היפה הזאת, כלומר, והגוי היפה שלנו, הכל באותה קופה. למה עושים את זה? כי בעצם אף לקוח כימונאי לא יכול להרשות לעצמו להיות באופליין. למה? אם הוא אופליין, אין מחירות, ולכן שמים את הכל, הכל, הכל על הקופה, ובסופו של דבר, אם פורצים את הקופה, בעצם פרצנו את השרת שלמעלה, בצורה מסוימת. עכשיו, כשאתם מביאים כרטיסי אשראי, חשוב להבין שיש אפשרות לבנות כרטיס אשראי במצב אונליין, ויש אפשרות לבנות כרטיס אשראי במצב אופליין. מה זה מצב אונליין? מצב הזה אומר, מצאתי כרטיס אשראי, או מצאתי מספר כרטיסי אשראי, אני לוקח ומעביר אותם החוצה, דרך איזשהו צ'אנל אינטרנטי. התסריטים שלא מחוברים ישירות לאינטרנט מאפשרים דבר קצת אחר. הם אומרים, אוקיי, ברגע שאני מחבר דיסק און קי עם קלאס ID מאוד ספציפי, כלומר שזה דיסק און קי שזיהיתי אותו כדיסק און קי של התוקף, בעצם אני יכול להכניס את הדיסק און קי הזה ואוטומטית הכרטיסים יועדקו לאותו דיסק און קי. אז בעצם התחלתי לחשוב על מה אפשר לעשות כדי לפתור את הבעיות האלה. כי עד עכשיו דיברנו על בעיות ולא דיברנו על פתרונות. אז אחד הפתרונות שבעצם חשבתי עליו, זה אולי להצפין את כרטיס האשראי באמצעות Secure String Class, זה נניח .NET-y, והוא אמור להיות מוצפן בתוך הזיכרון. טוב, אז זה לא כל כך עובד. וגם פה יש לנו דמו. אז בעצם שוב חזרנו לאותו בעצם פוז, ההיסטולוגיה הזו לא רלוונטית, ועכשיו יש לנו memory scraping demo פוז שהוא עם secure string. כשאני עושה set pan, אני לא יכול להציג את הכרטיס אשראי, אין לי שום דרך לעשות את זה, אין לי דרך להציג secure string על טקסטבוקס, אין לי דרך לעשות את זה. יחד עם זאת, אני יכול להשתמש במרשלינג שקיים בדוטנט, או ב-unsafe code, ובעצם לעשות decrypt ל-secure string. זאת אומרת, שאם עכשיו עשיתי decrypt ל-secure string, ועשיתי inject לאותו decryption, לא עשינו כלום. לא משנה אם הצפנו את כרטיסי האשראי בזיכרון, אפשר תמיד לקרוא אותם, ורק בשביל כמובן להוכיח, כמובן, אתם תראו את התוצאה, שהיא סך הכל אותה תוצאה, עם כרטיסי אשראי. זה לוקח רגע, בכל זאת. זה לא כי המחשב איתי, כי הדמו פוז הוא מאוד כבד. והנה, הגענו ללוג, ומצאנו את כרטיס האשראי. אז זה בעצם פתרון שלא כל כך עבד. ובואו ננסה מה עוד אפשר לעקוב. אז בעצם Secure String הבנו שזה לא הפתרון, ואז בעצם, אוקיי, אז אולי פריירול יעזור לי? למה אתה עושה קריפט ברמת קופה? ואז תוכל לקרוא את זה. מה שאתה יכול לעשות, זו שאלה טובה, למה אני לעשות בקריפט ברמת קופה? כשאתה עובד עם Secure String, זה פר הקופה, אתה לא יכול להעביר Secure String למקום אחר, הוא רק בזיכרון. אתה יכול להצפין בשיטות אחרות, בסקיור String אתה לא יכול. ואז בעצם חשבתי, אוקיי, אז יש לנו בעצם אפשרות לעבוד ב-HTTP, הרבה כבר... קופות כבר מתקדמות לעולם הזה של HTTP, firewall זה מגניב, ו-next, next, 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 next generation firewall, שום דבר לא יעזור לנו פה, כי פשוט הצ'אנלס האלה הם לגיטימיים. ואז חשבתי, אוקיי, כל האנטי-מלוור למיניהם, endpoint security, אף אחד לא עבד. לא רק שאף אחד לא עבד, גם מבחינת performance, לא כל אחד יכול להרשות לעצמו להתקין endpoint security. מגניב. אז אולי
DLP יעזור לי. אני אשים regular expression של כרטיסי אשראי, ולא יצאו לי כרטיסי אשראי. גאוני. אז מה הקר יעשה? הוא יוציא לי חלקים, או יוציא את זה אינקריפטד, או יוציא את זה אינקריפטד. לא ב-HTTPS, יוציא את זה באינקריפטד עם איזשהו מפתח שלו. נכון. זה יעשה, יש כבר מלו שעושה. אני לא מדבר על מלוורים ספציפיים. אני מדבר על שיטות מלוורים. וכמובן שכל הנתונים פה זה כתוצאה ממלוורים שנבדקו. דבר אחרון זה בעצם משהו שנמצא על רוב הקופות. יש איזשהו מוצר שהוא white listing. מה זה מוצר white listing? זה מוצר שבעצם אומר רק איזה קבצים יכולים לרוץ על מערכת ההפעלה. כלומר, עושים איזשהו הש על הקבצים, וזה הקבצים היחידים שיכולים לרוץ. הקונפליקט פה זה בין האם להשתמש ב-MD5, שזה רץ על קופות, למרות שהן איטיות, ואז להסתכן בעובדה שיש לי MD5 collision attack, או לעשות SHA-1 צפונה, ואז להסתכן בביצועים. מה אתם חושבים שעושים? אני מביא את התסריטים מהדברים שאני מכיר אצל חלק מהריטיילרים. כמו שאמרתי בהתחלה, זה לא תסריט שהוא על כולם, זה תסריט שהוא על הרוב שאני מכיר. אוקיי? אז בואו נדבר על מה כן אפשר לעשות. אז אני אנסה להריץ את זה קצת. בואו נדבר על הדבר הראשון, שכן יכול לעבוד, אבל הוא לא דווקא חייב להיות טכני פרסי. אז הדבר הראשון הוא בעצם סייבר אינטליג'נס, שזה די בסיסי וזה די אמירה פשוטה. אבל הנה כמה דוגמאות. דוגמה הראשונה, מישהו שואל בפורום, כמובן באנדרגאונד, שואל, תגידו, איך אני יכול לפרוץ לקופה? בן אדם שלא מבין כלום בפריצה לקופות, והוא מקבל תגובות. הוא מקבל תשובה של בלק פוסט, נותנים לו כמה דוגמאות של כמה זה יעלה לו, ובסופו של דבר אומרים לו, תשמע, אתה צריך איכשהו להדביק את הפירמואר של הטרמינל, ואז אתה תוכל לקבל את הפרטים של טרק 1, טרק 2, פינים וכולי. אז זו שיטה אחת. שיטה אחרת שאנחנו ראינו בעצם בפורומים האלה, זה למשל, אפשר לייצר, נניח, פוסט-טרמינל, שהוא בעצם כבר אינפקטד, ולמכור אותו. ואז בעצם אני מגיע למקומות, מחליף את הפינפק, את אותו רכיב שמשלמים אותו, ואז בעצם יש לי רכיב אחר שמעביר לי את כרטיסי האשראי, ובדרך כלל יש לזה כבר יכולות יפות, כי לא צריך להתחבר לווי-פיי, אני מעביר ב-GPRS. שזה גם נחמד. דרך אגב, יש גם SDK לפיתוח תוכנות זדוניות לטרמינל, זה פוסט-טרמינלס. דבר הבא זה בכלל ביזנס דבלופמנט אופר שאפשר לראות שם. אפשר לראות שבעצם יש לי פייק פוסט-טרמינל, אני מציע לכם לקחת את הפוסט-טרמינל ו... אתם תעשו את העבודה הפיזית, אני סיפקתי לכם את הפוסט-טרמינל הזדוני, ובעצם מתחלק 50-50. בקיצור, יש הרבה מאוד דברים, וזה רק שתראו, זה פוסט שבעצם מראה על יצירתיות של האקרים. מישהו אומר, תשמע, אני מנסה לקבל את הפין, שזה 4 ספרות, של כרטיס האשראי. אבל מה? הפינפד לא יודע לספק את הספרות האלה. אין לי דרך לקבל את זה. אוקיי, אז הפתרון היה בעצם להשתמש באיזשהו thermal imager שהוא ישים באיזשהו מקום בחנות thermal imager, ובעצם לפי החום שיש על הפינפד הוא יצליח לקלוט את המספרים. כלומר, גם אם תוכנתית לא מצליחים, אז בואו נדבר חומרתית. תמיד מוצאים את הדרך לפרוץ לקופות. דבר הבא, הוא לא צריך לקנות. הוא צריך למצוא דרך להכניס thermal imager בחנות. הטרמל אימג'ר בעצם קורא את זה הבנת, אני אנסה להבין מה עושה מה שאתה עושה עם הפין הזה, אתה הולך עכשיו לכספומט ומוציא את הכסף. זה בתנאי שהצלחת גם לבנות פס מגנטי. נכון, נכון. זה בתנאי שהצלחת לבנות גם פס מגנטי, וזה בעצם הבעיה שעלתה פה. אני מצליח לבנות הכל חוץ מהפין. אוקיי, אז הפתרון הבא הוא בעצם סנדבוקס. סנדבוקס, יש פתרונות טובים, יש פתרונות פחות טובים. סנדבוקס, אם הוא רק על הפוינט אוף סייל, הוא יכול לעבוד. פתרון נוסף הוא בעצם Network-Based Anomaly Detection, כי פוינט אוף סייל בדרך כלל לא משנה את ההתנהגות שלו. פוינט אוף סייל עובד בצורה מסוימת. אם פוינט אוף סייל עכשיו עובד בצורה אחרת, זו אנומליה. כנ"ל לגבי מערכות הפעלה. היום יש כבר הרבה מוצרים
שבעצם יודעים להזריק דרייברים ויודעים ללמוד flow של point of sale ובעצם ממנו ללכת קדימה ולראות אם הפלואו הוא לא תקין. דבר האחרון שראיתי זה חברה מדליקה שבעצם עושה מה שנקרא runtime obfuscation, או במילים אחרות windows obfuscation. בעצם הם משנים את השמות של הסיסטם קולס בתוך מערכת ההפעלה, אני פתיחת סוקט, כבר לא קוראים לזה נפסוק. בעצם מה שקורה, הם משנים את השמות של כל המתודות האלה, ועכשיו אם יש מרלוור, הוא לא רלוונטי בכלל, כי הוא לא יודע לפתוח סוקט, הוא לא יודע לייצר HTTP connection, כלום. שזה משהו די מגניב לפוינט הזה. אז רק כדי שאני אסכם לכם מה צריך עוד, ואני אעשה את זה בקצרה, סליחה אבי, אז בגדול צריך לא רק מוצרים, בדרך כלל צריך לשלב את זה עם עוד כמה, עם עוד כמה דברים בסיסיים. למשל, ארכיטקטורה מובטחת למוצר, גם ברמת תוכנה, גם ברמת הארדנינג למערכת ההפעלה. תמיד חשוב לזכור שפרפורמנס וסקיורטי מתנגשים. למשל, אודיט זה לא משהו שתמיד יופעל בקופה. ואם כן, אז זה מאוד מוגבל. ואם זה מוגבל, אז זה לא תמיד יאפשר ריסרצ' על מה שקרה. חשוב לחתום את האסמבליס, כי אם אנחנו חותמים את האסמבליס, הרבה יותר קשה לעשות את האינג'קשן הזה שהרגע הראיתי לכם בדף. דבר נוסף זה אופיוסקיישן. אל תשכחו שהרבה מהפוינט אוף סיילס הם תיק פוינט אוף סיילס. וכדי שלא יעשה לנו רברס אינג'ינירינג, או כדי להקשות על רברס אינג'ינירינג, אנחנו בעצם נצטרך לעשות איזשהו אופיוסקיישן. והדבר האחרון הוא בעצם מה שנקרא פרוסס איזוליישן. פרוסס איזוליישן בעצם אומר, היוזר שהוא לוגד אין והיוזר שהוא מריץ את הקופה צריכים להיות שונים. וזה בעצם הדמו הקצר הבא, לפני שאנחנו מגיעים לסיכום. אז בעצם, אנחנו נעשה את הדמו, ואז אני אסיים בקצרה. אז אני אסיים בדיקה. כן. בכל מקרה, תארו לעצמכם שעכשיו יש לי בעצם את ה-Memory Scraping Demo Pause, אני אעשה לו הרצה בתור יוזר אחר, נניח כרגע אני רץ כפו, אני אריץ את הדבר הזה כבר, ואז יש לי פרוסס שרץ כבר, ויש לי פרוסס שהוא אינג'קשן שרץ כפו. אם אני אריץ אותו עכשיו, כלום. לא הצלחתי לעשות שום אינג'קשן לקוד, כי אני לא האונר של הפרוסס, ולכן הצלחנו כרגע למנוע את המתקפה. אז זה בעצם הדמוים. אני רק רוצה להגיע לנקודת סיכום, אני אדלק פה על כמה סליידים. בעצם, תן לזה לרוץ. אז בואו נדבר שנייה על סאמרי ומה בעצם למדנו עד עכשיו. אז קודם כל, הרבה ריטיילרים עושים מה שנקרא סקיורטי ועל סקיורטי, הם לא יודעים שקל לתקוף קופות, אבל הרבה תגובות ששמעתי, וזה בעיקר מלקוחות כאילו בינלאומיים, הם אמרו, האקרים לא יודעים איך לעבוד עם קופות, עד שקרה מה שקרה בינואר, אבל תמיד אמרו שהאקרים לא יודעים לעבוד עם קופות, אז הנה לכם, האקרים יודעים עכשיו איך לעבוד עם קופות. האקספלויטיישן הוא מאוד פשוט, כי בדרך כלל מי שעושה דאבל קליק על ה-point of sale הוא בדרך כלל אותו אחד שהוא לא עובדים ולכן ניתן לעשות memory scraping, וזה פשוט. והכי חשוב לציין שזה מאוד קשה להגן על הקופות, אין פתרון שהוא באמת straight forward מלבד פתרון שלא דנו עליו שקוראים ב-point of encryption. אבל בסופו של דבר, באמת, זה לא כל כך משנה, כי בסך הכל, כרטיסי האשראי שלכם, לכם גם ככה ביטוח, אז זה בסדר. שאלות? כן. לא ראיתי פתרונות של פין כ-OTP שיכולים לעבוד עם הסטנדרלים שיש היום. יש איזשהו פיתוח שהוא זיהוי ביומטרי, עם תשלום במובייל, זה הדבר הכי מתקדם שיש. כל מי שראה את זה, אני אוהב את זה באופן, כמו שרוצים באירופה, אני אוהב את זה, זה לא שאני אוהב את זה. כן. זה קצת מול הסמארטפון.
שאלות נוספות? אז אני רוצה להזמין את אבי.